קידושין, דף כ"ב, מתחילים בעזרת השם, שורה שישית מלמעלה, במילים תנו רבנן. משה רבינו מתחנן אל הקדוש ברוך הוא מעומק ליבו הטהור, ריבונו של עולם, אני כל כך רוצה לפסוע ברגבי אדמתה של ארץ הקודש, של ארץ ישראל, תזכה אותי להיכנס לפחות לרגע אחד אל הארץ. אבל הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. 515 פעמים משה רבינו מנסה פעם אחר פעם לבקש ולהתחנן. במדרש תנחומה, פרשת ויתחנן, אות ד', מובאת אחת התפילות, איך שמשה רבינו מתחטא לפני אבינו שבשמיים, וכך הוא אומר, ריבון העולמים, אתה קראתני, אתה קראת לי משה עבדי. הקדוש ברוך הוא בעצמו אמר על משה רבינו את התואר הזה, משה עבדי. אם אני עבד שלך, הרי כתבת בתורתך בפרשת משפטים שהאדון שמחזיק ברשותו עבד עברי, עבד יהודי, הוא יכול להחזיק אותו למשך 6 שנים, ובמשך אותם 6 שנים הוא יכול לתת לאותו עבד שפחה כנענית שהוא יביא על ידה ולדות שהם יהיו עבדים של אותו אדון, עבדים כנעניים. ואם לפני שמסתיימים או מסתיימות 6 השנים, אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא לחופשי. העבד רוצה להישאר בבית האדון, עם השפחה הכנענית, מהעבדים הכנעניים שנולדו, אשתי, בניי, לא אצא חופשי. בתורה לא כתוב שדוחים את דבריו של העבד על הסף. אדרבה, מקבלים את דבריו. הוא הופך להיות עבד נרצע. והוא עובד עד היובל. אומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, אתה אמרת שאני העבד שלך, ואני עכשיו בא ואומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי. אני אהבתי אותך ואת תורתך ואת בניך, לא אצא חופשי. איני מבקש למות, הוא רוצה להיכנס לארץ ישראל. מביא המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. שואל בספר חנוכת התורה, תחילת פרשת ויתחנן, משה רבינו טוען טענה מנצחת, ריבונו של עולם, אין אתה עושה את תורתך פלסטר, אתה חייב לקיים את מה שכתוב בתורה שלך. אמרת שאני עבדך, ואמרת שאם העבד רוצה להישאר, חייבים לתת לו. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. יש כאן תשובה? מה הקדוש ברוך הוא משיב לו? ותמוע, כותב חנוכת התורה, מה היה התשובה שהשיב לו הקדוש ברוך הוא למשה על טענתו? ויש לפרש, כותב החנוכת התורה, על פי מה דעיתה במסכת קידושין דף חוף ב', על פי מה שכתוב כאן במסכת קידושין דף חוף ב', יש תירוץ לשאלה. בדף שלפנינו יש הסבר כביכול לדבריו של הקדוש ברוך הוא, מה שהוא אמר למשה רבינו, רב לך. כדי להבין את דבריו כביכול של הקדוש ברוך הוא, חייבים לקרוא את מה שנאמר בתחילת דף רב ב' במסכת קידושין. שים לב
איך הלשון של הפסוק על דבריו של העבד שהוא רוצה להישאר. יש לשון כפולה, אם אמור יאמר העבד. זה בא ללמד שהעבד צריך לומר שתי פעמים את הטענה הזאת, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא לחופשי. אם הוא אומר פעם אחת זה לא מספיק, עד שיאמר וישנה, ורק אז הוא נשאר על ידי רצייה. אומר בעל החנוכת התורה, אם כן יש לומר, דזה הייתה תשובתו של הקדוש ברוך הוא. הוא אומר למשה רבינו, הטענה שלך אמת, רק אל תוסף לדבר אליי עוד בדבר הזה, כי לפי הדין צריך לומר שתי פעמים אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי. ואם שאתה תאמר עוד פעם אחת, צריך אתה להישאר חי על פי הדין, וזה לא יכול להיות מפני כמה טעמים. לכן אל תוסף. ידוע שמשה רבינו התפלל 515 פעמים. לפי דבריו של חנוכת התורה צריך לומר שאת הסוג תפילה הזאת, עם הטענה הזאת, הוא התפלל רק פעם אחת. אם הוא היה מבקש את זה פעם נוספת, אומר חנוכת התורה שהקדוש ברוך הוא היה חייב לקבל את הטענה שלו ולהשאיר אותו חי. לפי דברינו למדנו שיש כאן סגולה לאריכות ימים. שאדם זוכה להיות עבד השם, הקדוש ברוך הוא בעצמו קרא לעם ישראל, כי לי בני ישראל עבדים. אנחנו רק צריכים שלושה דברים. מה שמשה רבינו אמר, אהבתי את אדוני, אותך הקדוש ברוך הוא, צריך אהבת השם. ואת תורתך צריך אהבת התורה, ואת בניך צריך אהבת ישראל. אדם שיש לו את השלוש אהבות האלה, לפי דבריו של חנוכת התורה, צריך לומר שיש כאן סגולה לאריכות ימים. כשאדם אומר לקדוש ברוך הוא לא יצא חופשי לפחות שתי פעמים, הקדוש ברוך הוא חייב להאריך את ימיו ואת שנותיו בטוב ובנעימים. אבל יש כאן כמה הלכות. מתי העבד אומר את שתי הפעמים, אהבתי את אדוני ואת אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי? אם הוא אמר שתי פעמים בתחילת השש שנים, והוא לא אמר בסוף השש שנים, אינו נרצה. שהרי נאמר, לא יצא חופשי. דורשים את הפסוק עד שיאמר את האמירה הזאת פעם אחת בשעת יציאה בסוף השש שנים, כשהוא עומד לצאת, הוא אומר לא יצא. הוא לא יכול לומר כשהוא רק נכנס לעבוד, אני לא רוצה לצאת. בקושי נכנסת, אתה כבר מדבר על היציאה, אלא מדובר פה שהוא אומר את זה לקראת היציאה. אז אם הוא אמר בתחילת עבודתו שהוא רוצה להישאר, זה לא מספיק, הוא צריך לומר גם לפני שהוא יוצא. אבל זה לא מספיק שהוא אומר לפני שהוא יוצא לבד. אם הוא רק אמר בסוף השש שנים, והוא לא אמר גם בתחילת השש שנים, גם כן אינו נרצה, שנאמר, אם אמור יאמר העבד, עד שיאמר את האמירה הזאת בתחילת שש, כשהוא עדיין עבד, כשהוא עדיין צריך לעבוד. מבאר את הגמרא, אמר מר, שאם העבד אמר בתחילת שש, והוא לא אמר בסוף שש, אינו נרצה, שנאמר, לא יצא חופשי. שואלת הגמרא, מהי איריה? למה אנחנו צריכים ללמוד, אמר בתחילת שש, ולא אמר בסוף שש, שאינו נרצה, ממה שכתוב לא יצא חופשי. אתה לא צריך להגיע לזה. גם בלי זה. בוא נאמר שלא היה כתוב לא יצא חופשי. היית חושב שמספיק לומר בתחילת שש השנים שרוצים להישאר? הרי מה הוא אומר? איך הוא אומר אני רוצה להישאר? אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי. איזה אשתי, איזה בניי. הרי מדובר פה על אותו אדון שנותן לעבד שפחה כנענית כדי שיביא לו ולדות עבדים, והם אשתי ובניי, והרי לקה עדיין אין לו בתחילת שש. ותו קושיין על החלק השני של הברייתא, שאם העבד אמר בסוף שש והוא לא אמר בתחילת שש, אינו נרצה, מזה שכתוב עם אמור יאמר העבד, עד שיאמר כשהוא עדיין עבד. נו,
הוא אומר כשהוא עבד, מי אמר שלא? בשביל זה הוא צריך תחילת שש? מה, הוא עבד רק בתחילת שש? עד הוא בסוף שש שנים כבר אולב עבד הוא, לקראת הסוף, בזמן האחרון של העבדות הוא לא נחשב עבד? מבאר ואומר רבה, מה שכתוב בתחילת שש, הכוונה בתחילת פרוטה האחרונה. זה לא חייב להיות דווקא בתחילת שש. אלא, הרי אם אתה רוצה לפדות את העבד לפני הזמן, אתה צריך לשלם לפי היחס של התשלום שהאדון שילם. נאמר, האדון שילם 6,000 דינרים על העבד, והעבד הרי עובד 6 שנים, אז 1,000 דינרים על כל שנה. וכשאתה רוצה באמצע הזמן הזה לפדות את העבד, אתה צריך לחשב כמה זמן העבד עבד, וכמה זמן נשאר לו, ולפי זה לחשב כמה צריך לשלם כדי לפדות אותו. אם הוא נאמר עבד 3 שנים, אז אתה יודע שעל כל שנה אנחנו מחשבים שזה 1,000 דינרים, אז 3 שנים זה 3,000 דינרים, נשארו לו עוד 3 שנים לעבוד, אבל אתה רוצה לפדות אותו טוב, אז תשלם את 3,000 האלה לאדון, וככה אתה פודה את העבד. כשהעבד עצמו עושה את זה, הוא פודה את עצמו. אבל יש זמן מסוים שכבר אתה לא יכול לפדות אותו. למה? כי כבר אתה ממש ברגעים האחרונים לפני שהוא משתחרר, כבר אין אפילו פרוטה, לא נשארה אפילו פרוטה, זה הולך 1,000 לכל שנה. אז בשנה האחרונה זה יורד. ל-12 חודשים אתה מחלק את ה-1,000 ל-12, ועל כל חודש אתה מחלק למניין ימי החודש, למניין השעות, למניין הדקות, למניין הרגעים, יש לך זמן מסוים שזה כבר פחות מפרוטה. אז אם נאמר, תעשה חשבון ויצא לך שהרבע השעה האחרונה של העבודה זה שווה פרוטה. אז שתי האמירות של העבד צריכות להיות, האמירה האחת לפני הרבע שעה הזאת, כשעדיין יש פרוטה, תחילת פרוטה האחרונה, כשעדיין הערך שמשהו צריך לעבוד שווה פרוטה, ופעם השנייה צריך להיות בסוף פרוטה האחרונה, דהיינו שבאמצע הרבע שעה הזאת, לקראת הסוף, כשהוא נמצא לקראת סוף הפרוטה האחרונה. ואז, מכיוון שלא נשאר לו פרוטה, אז זה נחשב זמן יציאה. וכאן הוא מוביח את שני הדברים. קודם כל הוא אמר כשהוא עדיין עבד, כי נשאר לו עדיין זמן של פרוטה, ששווי פרוטה לעבוד, וגם הוא אמר אחר כך כשכבר היה לו פחות משווה פרוטה לעבוד, שאז הוא כבר היה בזמן היציאה. באחרונים מבואר שהפעם הראשונה לא חייבת להיות ממש בתחילת הפרוטה האחרונה. זה יכול להיות גם קצת קודם. מדויק בדברי רש"י שזה צריך להיות כשכבר יש לו אישה ובנים. אז הוא יכול לומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, וזאת תהיה האמירה הראשונה, והאמירה השנייה שלו צריכה להיות שכבר נשאר לו פחות משווה פרוטה לעבוד אצל האדום. מביאה הגמרא ברייתא שמפרטת הלכות לעניין עבד נרצע. תנו רבנן, אם העבד יש לו אישה ובנים, רבו מסר לו שפחה ונולדו לו בנים, ולרבו אין אישה ובנים, אינו נרצע, שנאמר, העבד אומר, אני לא רוצה לצאת לחופשי, כי אהבך ואת ביתך, ביתו זה אשתו. ואם אין אישה, אז הוא לא יכול לומר את זה, ואם כן, הוא לא יכול להירצע. ואם לרבו יש אישה ובנים, ולא לעבד אין אישה ובנים, אינו נרצע, שנאמר, הוא צריך לומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי. עוד הלכה, אם העבד, הוא אוהב את רבו, ורבו אינו אוהבו, אינו נרצע, שנאמר, כי טוב לו אימך, ואם האדון לא אוהב אותו, לא טוב לו איתו. ולרבו גם צריך להיות טוב עם העבד, ואם האדון לא אוהב את העבד, אז לא טוב לו עם העבד, אז זה גם לא כי טוב לו עמך. וכן, אם רבו אוהבו, והוא אינו אוהב את רבו, אז כמובן גם כן אינו נרצע, שנאמר כאהבך, ואם הוא לא אוהב, הוא אינו נרצע. אם העבד הוא חולה, ורבו אינו חולה, אינו נרצע, שנאמר כי טוב לו עמך, ואם העבד חולה לא טוב לו. במקרה ההפוך שרבו חולה והוא אינו חולה, גם אינו נרצה שנאמר כי טוב לו עמך. צריך שגם לאדון יהיה טוב, וכשהאדון חולה לא טוב לו.
מסתפקת הגמרא בספק מאוד מאוד מעניין. באי רב ביבי בר אביי, מה היה הדין עם האדון והעבד, שניהם חולים? מהי? האם אז העבד נרצה? מצד אחד, אימך בעינן, הם טוב להם ביח, הם פשוט אותו דבר, טוב לשניהם בשווה. הם באותו מצב. לא בטוח שאתה יכול לקרוא לזה טוב, אבל טוב לו בדיוק כמו שטוב לאדון. אז אולי הוא נרצה עוד דין, מה צריך שיהיה? כי טוב לא יימח בעינן, צריך שיהיה לשניהם טוב. והלקה, כשהם שניהם חולים, זה ממש לא נקרא טוב. תיקו, שאלה נשארת בספק. ויה גמרא ברייתא נוספת תנו רבנן, הפסוק אומר, כי טוב לא יימח, קנית עבד יהודי, אתה חייב שהעבד הזה יהיה טוב לו איתך. מה זה איתך? אימך, ממש כמוך. אימך במאכל, אימך במשתה. המאכלים משובחים כמו האדון, משקאות משובחים כמו האדון. שלא תהיה אתה אוכל פת נקייה מקמח סולת, שאז היה נחשב פת יותר משובחת, והעבד הוא אוכל פת קיבר מקמח סובין, פחות מנופה. אתה שותה יין משובח שהוא כבר התיישן, ולעבד אתה נותן שהוא ישתה, הוא שותה יין חדש שעדיין לא השתבח, לא נתנו לו ככה להיות בתוך חבית עץ עתיקה, ככה להשתבח, להתיישן. שלא תהיה, אתה ישן על גבי מצעים נוחים, מוכין, רכים, והוא יושן על גבי התבן. מכאן אמרו, כל הקונה עבד עברי, כקונה אדון לעצמו, כי הוא צריך לדאוג לצרכים של העבד כמו שהוא האדון שלו. תנו רבנן ברייתא. פסוק אומר שכשעבד עברי משתחרר ויצא מאמך, הוא ובניו אמו. אמר רבי שמעון בר יוחאי, למה בניו צריכים לצאת? הוא בסדר, הוא נמכר, אבל אם הוא נמכר, בניו ובנותיו היהודים, לא אלה שנולדו מהשפחה, שהיו לו מלפני שהוא נמכר, מי נמכרים? למה הם צריכים לצאת לחירות? למה הם צריכים לצאת? מכאן לומדים שהבנים היו תלויים בו בזמן שאביהם היה עבד עברי. שהרי רבו חייב במזונות בניו של העבד כשהוא עובד אותו. וכשהוא משתחרר, אז גם הם יוצאים מרשותו שהוא פטור מלדאוג למזונותיהם. כי היוצא בדבר אתה אומר, דרשה דומה. הפסוק אומר, אם בעל אישה הוא, אם לפני שהוא נמכר לך עבד, הוא היה נשוי, עכשיו כשהוא משתחרר ויצאה אשתו אמו, היא גם צריכה להשתחרר. אמר רבי שמעון, אם הוא נמכר, הוא צריך להשתחרר, אבל אשתו? היא הרי לא נמכרה. מי נמכרה? למה היא צריכה לצאת איתו ביחד? אלא מכאן אנחנו לומדים, שבזמן שהוא עובד אצל האדון, רבו חייב במזונות אשתו. וכשהוא יוצא לחירות, אשתו גם יוצאת איתו ביחד מרשותו של האדון, שלא צריך יותר לפרנס אותה. ולמה צריכה, למה היו צריכים ללמוד גם שהאדון מפרנס את בניו וגם את אשתו? דיה שמועינן, אם היינו לומדים רק שהוא חייב במזונות בניו, לא הייתי לומד על אשתו, משום דבניו, אם הוא לא יפרנס אותם, לא בני מאבד ומיכל נינו. הם קטנים, הם לא יכולים לעשות לעצמם פרנסה ולאכול. ולכן הוא מפרנס אותם, האדון. אבל אשתו, למה שיפרנס אותה? שתלך להסתכר ולהתפרנס. דבת מיכל ומאבד היא יכולה לעבוד למחייתה בשביל לאכול. אימה, הייתי אומר, תעביד ותאכול, שבעצמה תצא לעבוד ותאכל. לכן צריך ללמד שהאדון חייב במזונותיה. ואם השמועינן, תנא מלמד אותנו שהאדון חייב במזונות אשתו של העבד, הייתי אומר שרק במזונותיה הוא חייב, דלאו דרכה להדורי, דרכה אינה לסובב על הפתחים כדי לקבץ נדבות. מפני הבושה, אבל בניו שהם לא מתביישים ודרכם, דדרכיו להדורי,
דרכם לחזר על התחים. אמא לא יהיה חייב, הייתי אומר שהאדון לא יהיה חייב במזונותיהם של בניו. צריכה, לכן היו צריכים את השני פסוקים, שהאדון מחויב גם במזונות אשתו וגם במזונות בניו. תנו רבנן ברייתא נוספת. התורה אומרת, פרשת ראה, שאחרי שהעבד אומר שהוא רוצה להישאר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, אז רוצים את אוזנו והופך להיות עבד נרצע. ואז הוא עובד עד שנת היובל. אומר הפסוק, ולקחת את המרצע, כך אומרים לאדון, ונתת באוזנו ובדלת. ואז הוא נהיה עבד נרצע והיה לך עבד עולם. מדייק את הברייתא, אילו היה נאמר, במקום באוזנו, היה כתוב ונתת אוזנו בדלת. הייתי אומר שלא צריך בכלל לנקב את אוזנו של העבד. אלא, יניח את אוזנו של העבד ויצמיד אותה לדלת. ואז ידקור כנגד אוזנו בדלת באותו מקום ששם הוצמדה האוזן, שם יעשה נקב בדלת עצמה. אין, אבל באוזנו של העבד לא. שואלת הגמרא, וכי יעלה בדעתך שאוזנו לא? והרי כתיב בפרשת משפטים ורצה אדוניו את אוזנו במרצע. אז גם אם לא היה כתוב באוזנו בפרשת ראה, אני יודע שמנקבים באוזנו של העבד, ממה שנאמר בפרשת משפטים ורצה את אוזנו. אלא, ודאי שהברייתא מתכוונת, שאם היה כתוב אוזנו בדלת ולא היה כתוב באוזנו ובדלת, הייתי אומר שירצן על האוזן, כשהיא לא עומדת על הדלת, אלא מהבראי, בחוץ. ואחר כך יניחנה את אוזנו על הדלת, וידקור מהצד השני כנגד אוזנו בדלת. לכן תלמוד לומר, ונתת באוזנו ובדלת, צריך לנקב באוזנו גם, ובדלת שהיא בסמוך לדלת, וצריך גם רצייה בדלת. הכיצד? מניח את האוזן של העבד על הדלת, ודוקר והולך את האוזן עד שמגיע המרצע מהצד השני של האוזן אצל הדלת. יש עוד פסוק לגבי רציעה, שם כתוב והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת, או אל המזוזה. אם היה כתוב רק דלת, ולא היה כתוב מזוזה, שומע אני, שהוא יכול לרצוע על הדלת, בין כשהיא עקורה ממקומה ומוטלת על הרצפה, ובין שהיא עומדת במקומה והיא אינה עקורה. תלמוד לומר אוהל המזוזה, שהדלת צריכה להיות כמו מזוזה. מה מזוזה? רק כשהיא עומדת במקומה היא נקראת מזוזה, מעומד. אף דלת נעמי, רק כשהיא מעומד אפשר לעשות בה רצייה. רבן יוחנן בן זכאי, היה דורש את המקרא, הפסוק הזה שנאמר על עבד נרצע, כמין חומר, הכוונה כמין צרור של מרגליות וצרור של בוסם שתלוי בצוואר לתכשיט. וכך הוא היה דורש את הפסוקים של רצייה. מה נשתנה האוזן שבו עושים את הרצייה מכל האיברים האחרים שבגוף? למה לא באף? למה לא בפה? אלא אמר הקדוש ברוך הוא, אוזן ששמעה קולי על הר סיני בשעה שאמרתי כי לי בני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים. יהודי, יש רק דבר אחד שצריך לעמוד על צריך לעמוד לו בראש, יש מישהו אחד כביכול שצריך להיות מרוצה מהיהודי, והוא הקדוש ברוך הוא. לא לנסות למצוא ולרצות בני אדם, לא להחשיב בני אדם, אלא אם זה מצווה מהתורה. התורה מצווה למשל לכבד את אביו ואת אמו, ואהבת לרעך כמוך, אז בסדר. מתנהגים בדרך ארץ לבני אדם, כי כך ציווה הקדוש ברוך הוא. אבל שאדם יהיה משועבד רק לקדוש ברוך הוא. עבדי הם ולא עבדים לעבדים. מה הוא הולך ומוכר את עצמו להיות עבד של יהודי אחר שהוא בעצמו עבד של הקדוש ברוך הוא? הרי האוזן שמע כי לבני ישראל עבדים.
והוא הלך וקנה אדון לעצמו, היא רצה באוזן. רבי שמעון בן רבי היה דורש את המקרא הזה לעניין מה שעושים את הרצייה בדלת ובמזוזה, כמין חומר, מה נשתנה דווקא דלת ומזוזה מכל הכלים שבבית? למה לא בשולחן, בכיסא, יעשו את הרצייה? אלא אמר הקדוש ברוך הוא, הדלת והמזוזה, המזוזה הכוונה למשקוף, שהיו עדים במצרים, בשעה שדילגתי ופסחתי על המשקוף ועל שתי המזוזות, בזמן שעם ישראל היו לקראת יציאת מצרים, הייתה מכה קשה ואיומה על המצרים, הייתה צעקה גדולה בכל מצרים, אין בית אשר אין שם מת, כל הבחורים או הגדולים של הבית מתו, והיחידים שזכו להינצל היו עם ישראל, כי הקדוש ברוך הוא אמר שהוא הולך לפסוח על הפתח, לדלג על הפתחים. ואני אמרתי, כי לי בני ישראל עבדים, ולא עבדים לעבדים, הוציאתי מעבדות לחירות. מאז יציאת מצרים אנחנו כבר לא משועבדים לאף אחד, רק לקדוש ברוך הוא. והלך זה וקנה אדון לעצמו. קח אותו לשני העדים שיכולים לבוא ולהעיד שהקדוש ברוך הוא דילג על הפתחים בזמן מכת בכורות ביציאת מצרים. קח אותו אל הדלת והמזוזה, הם שניהם עדים לחיבתו של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, איך שהוא פסח ודילג על בתינו ביציאת מצרים כדי להציל אותנו ממכת בכורות ולהוציא אותנו מעבדות לחירות. וכאן אנחנו מסיימים את הנושא של קנייני עבד עברי. ועוברים לקנייני עבד כנעני. הפסוק אומר, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. ולכן כשמדברים על עבד לא יהודי, הוא מכונה עבד כנעני. איך קונים עבד כנעני? הוא נקנה באחת משלוש דרכים. או בנתינת כסף או שווה כסף למוכר, או בצורה שבו המוכר כותב לקונה שטר הקנאה של העבד, או באופן כזה שהעבד עושה מעשה שימוש המשעבדו לקונה, שזה נקרא חזקה. הוא עושה איזשהו מעשה שמראה שהוא עבד. עושה איזושהי מלאכה או סוג דבר שמראה שהוא משועבד. ואיך העבד יוצא לחירות מיד האדון, קונה את עצמו, אז כאן יש שתי קניינים שהמשנה מדברת עליהם, כסף ושטר. יש שלוש דעות כאן במשנה, באיזה דרך עושים קניין כסף ובאיזה דרך עושים קניין שטר כדי שהעבד יוכל לצאת לחירות. ונאמר את דברי המשנה כמו שהגמרא בדף חף ג' מפרשת אותם. דעה הראשונה היא דעתו של רבי מאיר. בכסף הניתן לאדון על ידי אחרים מדעתו של העבד ושלא מדעתו של העבד, ולא על ידי עצמו. כך דעת רבי מאיר. העבד לא יכול לקנות את עצמו על ידי שהוא נותן כסף לאדון, רק על ידי שאחרים נותנים כסף לאדון. ואיך הוא יוצא לחירות בשטר? גם על ידי עצמו וגם על ידי אחרים. כשאחרים נותנים דעתו הוא יוצא לחירות, דברי רבי מאיר. דעה שנייה, דעת חכמים. וחכמים אומרים שהוא יוצא לחירות בכסף גם על ידי עצמו, לא רק על ידי אחרים. וזה לא חייב להיות מדעתו, זה יכול גם להיות שלא מדעתו. ולפי דעת חכמים, הוא יוצא בשטר,
שטר בין על ידי עצמו, בין על ידי אחרים, בין מדעתו ובין שלא מדעתו. זאת אומרת, לפי דעת חכמים, הוא יוצא בין בכסף ובין בשטר, בין על ידי עצמו, בין על ידי אחרים, בין מדעתו ובין שלא מדעתו. המילים ובשטר על ידי אחרים, הגמרא מעמידה שזה דעתו של רבי שמעון בן אלעזר. הוא סובר שהעבד יוצא לחירות בין בכסף ובין בשטר רק על ידי אחרים ולא על ידי עצמו. וכשאחרים פודים אותו בכסף או בשטר, זה לא חייב להיות מדעתו, זה יכול גם להיות שלא מדעתו של העבד. זה שלוש הדעות כאן במשנה לעניין יציאת עבד כנעני על ידי כסף ועל ידי שטר. את הטעמים של הדעות נראה בעזרת השם בהרחבה בדף חף ג'. וכאן המשנה מביאה הלכה מאוד חשובה, שכשמשחררים עבד בכסף, ובלבד שיהיה הכסף שהוא משתחרר בו משל אחרים, וגם אם הוא בעצמו נותן את הכסף הזה, צריך להיות שנתנו לו ויתנו על מנת שזה לא יהיה של האדון, כי הכלל הוא מה שקנה עבד קנה רבו. כשעבד זוכה במשהו, הוא זוכה את זה בשביל רבו. אז בשביל שהעבד יהיה לו כסף, שהוא יוכל לפדות את עצמו, לפי מי שסובר שעבד יכול לפדות את עצמו בכסף, צריך שיתנו לו את הכסף על מנת שאין לרבו רשות בכסף הזה, עד הזמן שבו העבד ייתן את זה לרבו בשביל לפדות את עצמו. מניין למדים שעבד כנעני נקנה בקניין כסף, בקניין שטר ובקניין חזקה? נכתיב לגבי עבדים שהם עוברים בירושה, והתנחלתם אותם לבניכם, אחריכם, לרשת אחוזה כמו שדה אחוזה. דורשים חכמים, הקישן הכתוב עבדים כנעניים לשדה שאדם קיבל בירושה אחוזה מאבותיו. מה שדה אחוזה נקנה בקניין כסף, בקניין שטר ובקניין חזקה? כמו שאנחנו רואים, נראה בעזרת השם בדף חפבב, שם מדברים לעניין קניין קרקעות. אף עבד כנעני נקנה בקניינים אלה, בקניין כסף ובקניין שטר ובקניין חזקה. ואם אנחנו עושים מקש בין עבד לבין קרקעות, אולי נאמר מה שדה אחוזה כשאדם מוכר, כשמגיעה שנת יובל, השדה חוזרת לבעלים הראשונים בשנת היובל, בזמן שהיובל נוהג, בזמנים שנוהג היובל, הכוונה שכשכל שבטי ישראל נמצאים בארץ ישראל, מונים יובלות כל 50 שנה, אז בזמן שהיובל נוהג, אם אדם מכר שדה אחוזה שהוא קיבל בירושה, אז בשנת היובל השדה חוזרת אליו. אז אולי נאמר אף עבד כנעני, חוזר לבעלים הראשונים בשנת היובל. תלמוד לומר בהמשך הפסוק, לעולם בהם תעבודו. העבד נשאר משועבד לאדון, הוא לא יוצא ביובל אפילו לא לאדון אחר, הוא נשאר לעבוד אצל אותו אדון שהוא נמצא אצלו. דיברנו על שלושה קניינים שעבד כנעני נקנה בהם. בברייתא תנא, קניין רביעי, אף בקניין חליפין. קניין חליפין, הכוונה היא שהקונה נותן למוכר חפץ מסוים, ובכך הוא קונה מהמוכר את החפץ שהוא רוצה לקנות. זה הדרך שבדרך כלל מפרשים את קניין חליפין. פשוט מחליפים. המוכר זוכה באיזה דבר של הקונה, ובזה הקונה זוכה במה שהוא רוצה לקנות מהמוכר. אז הברייתא אומרת שגם עבד כנעני קונים בקניין זה, בקניין חליפין. ואם כן, למה התנא דידן, התנא במשנה שלנו, לא הביא את הקניין הזה? כי התנא במשנה רק מילתא דלתא במטלטלין קטני,
סוגי קניינים שלא מועילים בחפצים מטלטלים, אבל הם כן מועילים בעבד, אותם כתב התנא במשנה. אבל את אותם קניינים שהם שייכים גם בכל חפץ שקונים, בחפץ שהוא מטלטלין, מילתא דאיתא במטלטלין, זה לא קטני. זה לא כתוב. ואף שאומנם מועיל קניין חליפין בעבד קנני, אבל מכיוון שזה מועיל גם במטלטלין, התנא לא כתב את זה. זה לא חידוש זה שזה מועיל בעבד קנני, כי זה מועיל אפילו במטלטלין. אמר שמואל, יש לי קניין חמישי שאפשר לקנות בו עבד קנני. הוא נקנה גם בקניין משיכה, שהקונה מושך את העבד ומקרב אותו אליו. כיצד קונים קניין משיכה? אם האדון תופס בחוזקה תקפו לעבד, ואז העבד בא אצלו, קנאו. אבל אם הוא קורא לו, ולכן העבד בא אצלו, לא קנאו. כי זה צריך להיות מכוח הקונה, ולא מדעתו של העבד. אם הוא בא מדעתו, זה לא נקרא שהקונה עשה את הקניין. כאן צריך להבין למה במשנה ובברייתא לא נכתב הקניין הזה של קניין משיכה. אז ביש למה לפי התנא שלנו, תנא דידן, שרק מילתא, רק דברים שלא קונים איתם מטלטלים, רק קניינים שלא קונים בהם מטלטלים וקונים בהם עבדים, המשנה כותבת. אבל קניין משיכה, שזה מילתא דאיתא במטלטלי, זה כן שייך במטלטלים, זה לא קטני. כי רק קניינים דלתא במטלטלי, רק קניינים שלא מועילים במטלטלים, זה המשנה כותבת, זה קטני. אלא לפי התנא של הברייתא, שכתב גם קניין חליפין, שזה קניין ששייך במטלטלין, אז למה לא כתוב משיכה? ניתני משיכה. ומזה שזה לא כתוב, כנראה שקניין משיכה לא מועיל. אז כאשר על שמואל שאמר שזה מועיל, עונה הגמרא, כי קטני, מה שהברייתא כותבת זה קניינים, מילתא דאיתא, בין במקרקעי, בין במטלטלי. סוג קניינים שמועילים גם בקרקעות וגם במטלטלים, כמו קניין חליפין. ולכן הברייתא מביאה בנוסף לשלושת הקניינים שכתובים במשנה, כסף, שטר, חזקה, גם קניין חליפין, שארבעת הקניינים האלה שייכים בקרקעות ובמטלטלים. אבל משיכה לא שייכת בקרקעות, איך תמשוך את הקרקע? זה פשוט מבחינה מעשית לא קיים. אז רק במטלטלי איתה, זה מועיל רק במטלטלים, במקרקעי לטה, בקרקעות זה לא שייך, לכן לא קטני, לכן הברייתא לא כותבת את הקניין הזה, כי זה לא דומה בכלל לקניינים שבמשנה. אז ייתכן שהתנא בברייתא גם מסכים עם דבריו של שמואל שמועיל קניין משיכה, והסיבה שהוא לא כתב את הקניין הזה, כי הוא פשוט לא מדבר על סוג קניין כזה שהוא מועיל רק במטלטלין ולא בקרקעות. שמואל אומר, כיצד, איך קונים בקניין משיכה? האדון צריך ממש למשוך את העבד בחוזק, תקפו, ובא אצלו קנאו. אבל אם העבד בא מרצונו, כשהאדון בא לקנות אותו, קראו ובא אצלו, לא קנאו. שואלת הגמרא, וכי אם הוא קרא לו, ולכן העבד בא, האדון לא קנה אותו, והתניה, הרי ראינו בברייתא לעניין בהמה, שכן מועילה משיכה, אפילו שהקונה מסמן לבהמה לבוא, והיא באה. הברייתא מדברת על שני קניינים שקונים בהם בהמה, מסירה ומשיכה. אז תחילת הברייתא מדברים כיצד קונים בהמה במסירה, שהמוכר מוסר את הבהמה לידי הקונה, ואז הקונה צריך לאחוז בבהמה או באחד מהדברים שיש על הבהמה. למשל, אחזה הקונה ברגלה, תלפה, או בסערה, או בעוקף שעליה, שעל העוקף הזה יושבים,
כשרוכבים על הבהמה, או שהוא אוחז במסע, בשליף שעליה, או ברסן, בפרומביה שבפיה, או בפעמון, בזוג שבצווארה, קנאה בקניין מסירה, וכיצד קונים בהמה בקניין משיכה, גם אם הוא קורא לה, והיא באה לקראתו, זה קניין משיכה, או שהקונה יקיש אותה במקל, ואז היא רצתה לפניו, רצה לפניו, כיוון שהבהמה עקרה או את הרגל הקדמית שלה שנקראת יד, או את הרגל האחורית שלה, נעשתה משיכה וקנאה. רב אסיב אומר, ויש כאלה שאומרים, ואמרי לה שרב אחא הוא זה שאומר, שאין הבהמה נקנית עד שתעקור את כל ארבע רגליה, וזה, הוא מתאר את זה בתיאור כמו שתהלך לפניו מלוא קומותה. מכל מקום, הברייתא, כשהיא מדברת על משיכה, גם כשהקונה קורא והיא באה, זה נקרא משיכה. אז למה שמואל אומר לעניין עבד, שצריך ממש לקחת אותו בכוח, בלי שהעבד בא מרצונו? תרץ את הגמרא, זה בדיוק ההבדל, אמרי. בהמה אין לדעת מעצמה. וכשהיא הולכת, היא הולכת כי קראו לה. היא לא יכולה להחליט שהיא לא רוצה ללכת. אין לבהמה את הדעה הזאת, לבחור בין דבר אחד לבין דבר אחר. אלא ככה הטבע שלה, שכשקוראים לה היא מגיעה. ולכן הדעת הדמרה, אז למה גורם לה ללכת? זה שקראו לה. ולכן זה נקרא שהוא משך אותה. אבל עבד שיש לו דעת, אחד שיש לו דעת, גם אם מישהו קורא לו, הוא יכול להחליט אני רוצה לבוא, הוא יכול להחליט אני לא רוצה לבוא. צריך לבוא רק למקומות שהוא חושב שזה טוב לבוא לשם. הדעת הידי נפשי כאזיל, הוא לא נסחף אחרי אחרים שסוחבים אותו למקומות לא טובים. וכאן כשהעבד בחר ללכת אל אותו אחד שקורא לו, זה לא הגיע בגלל שאותו אחד קרא לו, זה הגיע מדעתו של העבד. אז זה לא נקרא שהאדון עשה כאן קניין. זה לא נקרא שהקונה משך אותו. אמר רב אשי, כל זה דווקא מדובר באחד שכבר הגיע לכלל דעת, אבל עבד שהוא עדיין קטן, הוא כמו בהמה דמי, ואם קראו לו והוא בא, קנו אותו. המשנה אמרה שאחד הקניינים שקונים בהם עבד כנעני, זה חזקה. מביאה הברייתא תנו רבנן כיצד קונים בקניין חזקה. אם העבד עושה מלאכה לצורך האדון, למשל, התיר לו מנעלו, או עזר לו והוליך את כליו אחריו לבית המרחץ, או הפשיטו, או הרחיצו, או סחרו בשמן, או גרדו בכלי בבית המרחץ, או הלבישו, או הנעילו, או במקרה שבו היה צריך להרים את האדון, אולי הוא מבוגר, קשה לו לעלות על המיטה, והוא הגביו, קנאו. אמר רבי שמעון, יש קניין נוסף שאפשר לקנות עבד. קניין הגבהה. אם אתה מדבר על זה שבו העבד מגביה את האדון, זה נקרא קניין חזקה, שהוא עושה מלאכה בשביל האדון. אבל יש קניין הגבהה שבו הקונה מגביה את החפץ שהוא קונה, והוא קונה על ידי ההגבהה. אומר רבי שמעון, אפשר לקנות עבד כנעני בקניין הגבהה. אם אפשר בקניין חזקה, שאי אפשר לעשות קניין חזקה במקום של המוכר, ולא ברשות הרבים. לעומת הגבהה, שאפשר כן לעשות במקומות האלה. אז לא תהיה חזקה גדולה מהגבהה, שהגבהה קונה בכל מקום, גם ברשות המוכר וגם ברשות הרבים. ואם קניין חזקה מועיל, כל שקניין הגבהה יועיל. מביאה הגמרא, מה קמה רבי שמעון? נראה כמו שהוא מדבר על אותה הגבהה שדיבר התנא הראשון בברייתא. אמר רבי אשי, לא. התנא הראשון בברייתא סובר שלא מועיל קניין הגבהה בעבד כנעני, אלא קניין חזקה. ואם העבד הגביהו הוא לרבו, קנאו האדון בחזקה. אבל אם רבו הגביהו את העבד, הגביהו רבו לא, לא קנאו. כי לא מועילה קניין הגבהה לפי דעת התנא הראשון בעבדים. ועל זה בא רבי שמעון לחלוק. אמר רבי שמעון, גם קניין הגבהה מועיל. לא תהיה חזקה גדולה מהגבהה, שהרי מצאנו שקניין הגבהה מועיל יותר,
שהרי הגבה קונה בכל מקום. שואלת הגמרא, אשתא דאמרת, כעת שאתה אומר שהגביאו הוא לרבו, קנאו. אתה אומר שאפשר שהעבד יגביה את האדון ועל ידי זה הוא קונה אותו. זאת אומרת, על ידי זה האדון קונה את העבד בקניין חזקה. אלא מעתה, שפחה קנענית תיקנה בביאה, כי הרי היא מגביאה אותו על ידי זה, ולא מצינו שמועיל קניין כזה בשפחה קנענית לאדון. ותרץ את הגמרא, כי כאמרינן, מה שאנחנו אומרים שכשהעבד מגביה את האדון, האדון קונה אותו, זה דווקא במקרה שבו האדון נהנה, וזה, העבד מצטער. אבל הכה, אם תאמר שקניין ביאה, השפחה הקננית מגביה את העבד, הרי זה נהנה וזה נהנה הוא, אז זה לא נחשב שיעבוד. שואלת הגמרא, ואם זה יהיה ביאה שלא כדרכה, שאין לה הנאה, מה היא כאן למימר? למה אז לא תאמר שהיא תיקנה בקניין הגבעה על ידי זה? אמר רבי החי בר עדה, דמין אחה. תשובה, מן לימלן, מי אמר לנו דלה והנאה יתלו לתרוויו? מי אמר שזה לא הנאה בשבילה? ועוד, הרי לעניין ביאה משכבי אישה כתיב, אז מכיוון שהתורה אומרת שיש עקש בין כדרכה לשלא כדרכה, אישה כתוב כדרכה לשלא כדרכה, אז אם כן, כמו שכדרכה לא מועיל שזה יהיה הגבעה, ככה גם שלא כדרכה זה גם כן לא יועיל בגלל ההיקש הזה. עד כאן דף כ"ב.